שלום לכם. היום אנחנו נרגשים עם בן אדם שיש לו סיפור. סיפור מוזר, מרתק, מפחיד גם, שרק אומר שלא כל אירוע טרור נגמר כפי שזה נגמר לצערנו עכשיו בבומביי, בהודו. רולן, שלום לך. שלום. אתה עלית משוויץ. נכון. מקום שקט, עם פרות, עם בנקים, ירוק. נערות ויגמים. כן. אתה מגיע לגור עם אשתך במקום שנקרא מאור. נכון. וסיפרת לי שלילה אחד הלכת לישון, כמו כל בני ישראל. השעה היא חצות וחצי או אחד בלילה בערך? זה היה בערך, אני הלכתי לישון קצת יותר מוקדם, כי הייתי אמור לטוס לשוויץ באותו לילה. פתאום התעוררתי ששמעתי יריות, וכל כך קרובות, ואשתי צועקת, מחבל, מחבל, וקפצתי מהמיטה. והמחבל, הוא כבר ברח מבנים הביתה, וברגע שראה אותי, הוא עשה סיבוב, הוא נכנס מבנים הביתה, ואני, התחושה הראשונה זה היה לראות מה קרה עם אשתי. וצעקתי אליה, והיא ענתה לי, ואמרתי לו לקפוץ מהחלון, לברוח מהחלון. מבית. מבית, כי ברוך השם היה גרנו בבית קרקע, והיא קפצה. פשוט אני הייתי שם בספק לצאת, כן לצאת או לא, ופתאום את המחבל הוא חזר במסדרון, והיה לי כל ה... דברים שהיה לי על שולחן, קרמיקה וכל, וסרקתי אליו על הפנים שלו. רגע, בוא נחזור על הדבר. כי אתה, לך זה נראה ברור ככה. הבית שלך נמצא בתוך היישוב? בתוך המושב מאור. כמה משפחות, כמה תושבים? בזמנו זה היה אולי 1,000 תושבים. אוקיי. מחבל נכנס לתוך הבית שלך? בתוך הבית שלי, כי הדלת ראשית של בית, אנחנו גדנו במושב, רגיל, הבית היה פתוח 24 שעות. בשלב הזה, אשתך הצליחה לברוח מהבית? אשתי שמעה שמישהו פותח את הדלת, היא חשבה שאני יוצא מהבית, כי אני סובל קצת ממחלות לב וכו' וכו', היא חשבה שאני הולך בחוץ, קצת לנשום אוויר, והיא עמדה מול המחבל. והמחבל ישר, הוא ירה בה, וברוך השם הוא לא פגע. כמה כדורים הוא בא? שלוש. והיה לו קלשניקוף. ואשתי נכנסה לחדר של בת שלנו, איפה היא צפתה טלוויזיה, והיא סגרה את הדלת, והיה אחרי הדלת, והמחבל הוא ירד תוך הדלת, הוא ירה עוד כדור, הוא עבר בחזה של אשתי, נכנס לרצפה, ויצא משם מרצפה לחלון. אתה לבד בבית, אני... עם המחבל. כן. המחבל, פתאום הוא נכנס לחדר אחורני, של איפה בדרך כלל ישנה את הסבתא, כי גם לא היה בארץ, היא היה כבר בצרפת. ושהוא שמע שאני יוצא, הוא קפץ מהמדרגות ששם במסדרון מולי, והוא שם לי את הקלשניקוף על הראש, והוא אומר, אללה אכבר. והוא לוחץ על... דורך את הנשק? כן, פשוט היה לו מצוא נשק. עבודת יד של כדורים, ואת התרמיל של כדור, הוא היה... לא כל כך המדויק, ועשה לו מצור. זה הציל את החיים שלי. אני נתתי לו אגרוף לפצוף, הוא ברח שוב בבנים הביתה, ואני לקחתי הסתמנות לברוח, ערום שאיך שנולדתי בחוץ. ותודה לעזרה של תושבים, פתאום היה, לא יודע כמה אנשים, כבר כולם חמושים, מול הבית, ותוך כמה דקות היה שם מסוק מעל הבית עם מצלמות טרמיות, והם יכולו לבדוק מה המחבל עושה תוך הבית. וכשעמדתי מולו, ראיתי שהוא... איך הוא נראה? איך הוא נראה? גוף רזה רזה, פשוט בטן ענק, וחשבתי שיש לו חגורה.
חגורת נפץ. כן. ו... ככה, את הכוננות, אם היו שם, אני לא יודע כמה חיילים, היה חגורה. הוא היה סגור. לא היה לו הסתמנות לברוח לשום מקום. ובגלל החשש שיש לו חגורת נפץ, שציינתי את זה למפקד שם, הם פחדו לא להתפוצץ את הבית, כי אני הגעתי שם בסחירות, ופשוט מהמסוק ומהמצלמות, הם ראו איך הם הסתובב תוך הבית. הוא הסתובב שם חופשי. עד 3:50 הוא פתח את הדלת, כי הם קראו לו להוריד את הבגדים, לצאת ערום, שהוא נשאר בחיים. והוא פתח את הדלת והוא צעק בערבית, מה שאחר כך הם אמרו לי, שהוא היה פה כדי להרוג חיילים ויהודים. ובאותו הסתמנות את הכוננות הם שלחו לו 3 כדורים לתוך החדר אוכל. ונגמר את הסיפור, הוא היה על הרצפה. עם חגורת נפץ או לא? לא, זה היה... מחסניות של כדורים, בסך הכל היה לו 300 כדורים איתו. אתה סיפרת לי שבאיזשהו שלב חזרת בעצם לקחת את האקדח שלך. כן, אבל פשוט האקדח שלי היה האקדח שלי אישית היה בכספת, כי אני בן אדם שומר חוק, לא יכולתי להוציא אותה, כי הוא היה תוך הבית עם הקלשניקוב. ו... בסדר, את העניין הזה, זה היה עניין קצר. פשוט אני שברחתי גם נפצעתי ברגל. עשינו קצת בלגן במשפחה שכנה, כי בבוקר הם היו חייבים לנקות את כל הרצפאות, כל מי אדם שהתבדתי. אנחנו ניצלנו בנס, ואנשים חשבו, אחרי פיגוע, עכשיו הם עוזבים את המדינה, וכו' וכו'. ואני דווקא יומיים אחר כך עזבתי את המדינה לטיפול רפואית, ואת האנשים אמרו, אוי, פוחדים. זה היה הפך. המקרה הזה התחזק אותנו להישאר בארץ ישראל, מדינה שלנו. עם כל אחד, אני רוצה לקרוא לכולם שהם יכולים לשרוד מאירוע כזה, להישאר במקום, כי מדינה שלנו, ואם כל אחד הוא עוזב את המקום שלו, אחרי פיגוע, עוד כמה שנים אנחנו יכולים לתת מתנה את המדינה הזו לאחרים. רולן, תודה רבה. סירקתי לספר לכם סיפור של יהודי שוויצרי, שהגיע ממקומות יפים ושקטים בדרך כלל, נתקל במציאות הישראלית, הגיע למצב ששמחתנו מעטים מגיעים עליו, פנים אל פנים מול מחבל, וניצח עם רעייתו, נשאר בארץ. סיפור אחד בין רבים שקוראים לנו פה בארץ. תודה רבה. אני רולו, בבקשה, עוד סיפור. אני רוצה להוסיף לך משהו, ואנחנו גאים שנשארנו בארץ.